החיקוי הוא המחמאה הכנה ביותר. פלד הוציא אלבום חדש, כאב ודמעות 2. אני אדבר על האלבום עצמו בסרטון אחר, אבל בואו נדבר על הדרמה שהתפתחה סביב תמונת הקאבר שלו. תרבות ההיפ-הופ כמעט מקדשת העתקות. שימוש מחדש בשיר, סימפול של קטע מתוכו, רפרנסים למשפטים, ואפילו ויז'ואלים אייקונים, כולם חלק ממסורת של כבוד לאומנות שבאה לפנינו, וכותבות סוג של מכתב אהבה לאבות והאימהות של התרבות. ספציפית בראפ ישראלי אפשר למצוא את זה באיזבל של רבית פלוטניק שמסמפלת על סף דלתך. י"א-2 של טונה ששחזר את הבובה זה אבא של החלונות הגבוהים. ואפילו פלד עצמו עשה את זה באלבומים קודמים כמו עזב את הבית וזה הכל בגללך. זה הכל בגללך ורק באשמתך. זה הכל בגללך ורק באשמתך. אז שהוא החליט להוציא אלבום ראפ שלוקח השראה כל כך עמוקה מהרוק, אני מניח שהוא רצה לתת כבוד לאלבום הרוק שהשפיע עליו הכי הרבה במהלך החיים, השלישי של אביב גפן. אבל משום מה, מישהו לא התקן את אביב גפן, והוא החליט לגשת לפלד ולהגיד לו להוריד את העטיפה. העטיפה שכל מהותה היא להרים אותו, את האלבום שלו, והתרומה שלו ליצירה הישראלית ולרוק הישראלי לאורך השנים, אבל הוא כנראה פחות התחבר. איך אומרים? אל תפגשו את הגיבורים שלכם.